תוכניות חילופי סטודנטים תופסות תאוצה בכל רחבי העולם ובמוסדות רבים, אף הפכו לחובה כחלק מלימודי התואר. האוניברסיטה העברית בירושלים מציעה תוכניות חילופי סטודנטים עם מעל ל-90 מוסדות מובילים ב-27 מדינות שונות באירופה, אמריקה, אוסטרליה ומזרח אסיה למשך סמסטר או שנה. במסגרת התוכניות זוכים הסטודנטים ללמוד אצל מיטב המרצים ולצד מגוון סטודנטים תוך כדי העשרת עולמם המקצועי, התרבותי והחברתי. היי, אני נועה ואני באוניברסיטת סיאול. אהלן, אני אלדן טאנר. אני בחילופי סטודנטים באוניברסיטת ניו סאות' ווילס בסידני. היי, אני אילה ואני נמצאת בבוסן שבדרום קוריאה מהממת. שלום, אני רחל באוניברסיטת סובייפן. שלום, אני רונית ואני בחילופי סטודנטים באוניברסיטת יונסה בסיאול, דרום קוריאה. לסטודנטים ניתן את האפשרות להקדיש את מרבית זמנם לחוויה לימודית מעשירה במקום אחר בעולם וליצור קשרים אישיים עם סטודנטים ומרצים אחרים. אני נסעתי לסינגפור כדי לחוות באמת משהו אחר לגמרי, תרבות אחרת, אוכל אחר. אני בחרתי באנגליה כי פשוט חם פה ורציתי שירד עליי מלא גשם. בחרתי גרמניה כי רציתי ללמוד גרמנית, עכשיו כבר למדתי. בחרתי בטורונטו. היה לי מאוד חשוב למצוא גם אוניברסיטה טובה ומקום שאני אצליח גם להיפתח בפן האקדמי. אני נסעתי למדריד, אני קולומביאנית, וחיפשתי לתרגל את הספרדית של אמא. בטיול הגדול הראשון שלי טיילתי באוסטרליה, וממש ממש אהבתי את אוסטרליה, והיה לי חיבור ממש חזק אליה, ורציתי לחוות את סידני מנקודת מבט אחרת, קצת שונה, קצת אקדמית יותר. קיבלתי לפריז סיאנס פה, היא ממש מאוד טובה ונחשבת באירופה במיוחד לתחום של מדעי החברה. הלימודים בטורונטו היו מאוד מגוונים, הרבה לימידה היו בקבוצות, דבר שבחינתי היה מאוד חדש. אני לומדת תולדות האמנות, אירופה מתאימה לזה, גם מדריד. אני ידעתי שאני רוצה לצאת לחילופי סטודנטים עוד לפני שהתחלתי ללמוד באוניברסיטה אפילו. זה היה לי ברור שכשאני הולכת ללמוד אני ארצה לעשות חילופי סטודנטים באיזשהו שלב ונצל את ההזדמנות שהאוניברסיטה מציעה. אני פשוט הרגשתי שזאת הזדמנות גם להיחשף כזה לאקדמיה שהיא בינלאומית, באנגלית, בשפה אחרת, להכיר אנשים אחרים. ממש עניין אותי הרעיון הזה של חילופי סטודנטים, של לגור במדינה אחרת, לחוות לימודים אחרים, להכיר סטודנטים בגיל שלי. קודם כל בוקר לראות נוף אחר, זה נראה לי מתקסום. מה שאני אומר זה ציונים גבוהים יחסית. פחות או יותר את הדרייב לעשות את זה. צריך לחסוך קצת כסף. צריך לדעת אנגלית. צריך מכתבי המלצה ממרצים. צריך את המוטיבציה. הוא צריך להיות משכנע וטוב. שמחתי לקבל ציונים טובים גם שם. זה הוכיח לי שאני יכולה. גם בספרדית, גם באנגלית. קודם כל למדתי גרמנית, שיפרתי את היכולות בשפה. אז קודם כל אני לוקח לחיים ברור את כל החברים שהכרתי שם, ממש מכל העולם. לקחתי שם קורס מאוד מאוד ספציפי, שפשוט כל פעם שהייתי יוצא ממנה הייתי מרגיש שאני אף באוויר, ובעצם עכשיו אני כותב את התזה על רעיון שצמח לי מאוסטרליה ומהחילופים. אני מרגישה שהחילופי סטודנטים פשוט היו מעין פתיחת עיניים לזה שהכל אפשרי, כאילו עולם האקדמי הוא באמת עולם מאוד מאוד בינלאומי וקוסמופוליטי, ואני חושבת שבארץ אנחנו לפעמים טיפה פשוט לא מכירים את זה, ובחילופי סטודנטים זה פשוט שם, זה פשוט קורה. אם תמיד חלמתם על לימודים בחו"ל, ואתם רואים את עצמכם כסטודנטים בינלאומיים, אם אתם מעוניינים לחוות חוויות של פעם בחיים, להעשיר את עצמכם ולצמוח מבחינה אקדמית ואישית, זו ההזדמנות שלכם.